שופטים חרשים, היו שופטים שווים שהיו שופטים במשרוקית, ואז התגובה הייתה מאוחרת. היה קורה מצב שבו שחקנים היו קולים סל לסל, ורק בדיעבד מסתבר שבעצם נשרקה שריקה לפני והסל נפסל. אז הודות לתמ"ת, שיש להם בעצם מחלקה או מטה של מנגיש, דואג להנגשה פה ברחבי הארץ, כמובן מתשלומי המיסים שלכם, ואנחנו רוצים להודות להם על כך. עכשיו, במטה, אם למשל אני במקום העבודה שלי צריכה איזושהי הנגשה, מתקן או מחשב או ציוד או מורות מיוחדות או כל אמצעי טכנולוגיה אחר, תרגום, הרי שהמטה הזה נועד לעזור לנו להנגיש את מקום העבודה. אז פה יש שני נציגים, שני עובדים למעשה, שעבורם למעשה נעשה הנגשה. האחת ענת טל והשנייה והראשון אדיר זריאן וענת טל. הם שני אנשים שעבורם המטה הנגיש את הכדורסל, כיוון ששניהם עובדים, הם גם בונים את האתר שלנו וגם בעצם מפעילים את כל נושא התקשורת, המידע. אדיר וענת עובדים באס"ח, והתמ"ת שמאוד רוצים להנגיש עבורם את סביבת העבודה שלהם, למעשה קיבלו את הפנייה ואת הבקשה לדאוג למתקן אורות. ילדים חמודים, אם רק אפשר להיות בשקט, ילדים מתוקים, אם רק אפשר להיות בשקט, כי יש פה טקס. אוקיי, אז נוצר הקשר עם התמ"ת בין העובדים, ואכן היום תהיה הנגשה של אורות, שברגע שהשופט ישרוק, אז למעשה השחקנים החורשים על המגרש יוכלו לראות. עכשיו, איך זה עובד? למשרוקית יש איזשהו חיישן שמחובר למתקנים, ואז ברגע שנשרקת השריקה, המתקני אורות מופעלים. אנחנו שמחים להגיד שזו פעם ראשונה בהיסטוריה של החרשים ובישראל. זה משהו שלא היה קיים עד היום, והיו צריכים, שאול, הודות לשאול שנמצא פה, הוא זה שבעצם גם ניסה למצוא את הפתרון וחשב איך לבנות את המתקן הזה עד שבעצם יצר את המוצר הזה. אין דבר כזה בארץ, לא היה דבר כזה בארץ. זאת אומרת, זו ממש מבחינת המצאה. אין חברות אחרות שעושות את זה. זה משהו שהוא חדש והוא ייחודי להיום. אנחנו מאוד רוצים להודות לשאול על היוזמה, ותדע לך, תדעו לכם שזה לא, המתקן שאנחנו רואים היום זה לא המתקן הסופי, ואנחנו מניחים שתוך שבועיים בעצם ייווצר או יוצר המתקן הסופי. אני רוצה לברך את כולכם שהתכנסתם בהמון תודות והמון ברכות, שיהיה לכם חג אורים שמח, וזה מיוחד כי חג האורים בעצם הוא מקשר לנו לתאורה היום, זה חג שהוא בעצם הוא ארתיקאי.